שבעה באדר זה יום פטירת משה רבנו. יש שאלה ששואל האבן עזרא, כתוב על בתיה שהיא קוראת לו את בשם הזה, אמרה כי מן המים משיתיו. אז הוא אומר, האבן עזרא היה צריך לקרוא לו לא משה אלא משוי, אני משיתי אותו. משה פירושו שהוא זה ש משה אחרים מן המים, כן? או למה, כן? ולמה קראו לו משה? אלא כמובן כל אחד את התשובה כבר מבין מעצמו, שכמו שמשו אותו מן המים, ככה הוא משה את עם ישראל ממצרים. אבל עדיין יש לשאול, טוב, תקרא לו משה. מה פתאום משה? משה משמע בלשון הווה. כן? אלא צריך לומר שנשמת משה זה לא נשמה זמנית, אלא היא נשמה קבועה. ותמיד כל מושיעם של ישראל הוא נקרא בשם הזה, ובאותה נשמה, באותו כוח, כך כתוב שנשמת המשיח, ולא רק נשמת המשיח לעתיד לבוא, אלא גם כל מישהו בשלב בדרך שהוא עוזר לגאול את ישראל בדרכו של משה, דהיינו מתוך תורה, מתוך אמונה, מתוך זה, הוא ניצוץ שלו, ניצוץ, כמה ניצוצות, לפיד, לא יודע, אבל זה הרוחו של משה. ולכן נצנצה בביטייה באותה שעה ההבנה הזאת, שזה שהיא מושה אותו עכשיו, זה במידה שאדם מודד, בא מודדים לו. זאת אומרת, אם היא משתה אותו, אז הוא עם אישי אחרים. יהי רצון שאורו של משה וזכותו של משה וכוחו של משה יופיע בתוך כל אחד ואחד מתלמידי חכמים. הגמרא אומרת, תלמיד חכם, נאמר לו, משה שפיר כאמרת, יש בך משהו ממשה. יהי רצון שבכל תלמידי חכמים, וגם בנו, יהיה מאורו, מכוחו, מעוצמתו, מאמונתו, מקדושתו, ממעשיו של משה רבנו עליו השלום, אמן ואמן.